בדרך כלל אנחנו מקבלים את החיים שלנו ללא תנאים. במקום לקבל ללא תנאי את החיים כמו שהם. סוג של דואליות, של טוב ורע, ואנחנו חייבים לבחור את הצד הנכון. אני הבנתי בתהליך ובמסע שלי שהרס הוא בסך הכל הזדמנות בשבילי למשהו חדש. לברום משהו שונה, משופר יותר, טוב יותר. הרס הוא הזדמנות לשדרוג, ככה בעצם עובד המטריקס. אנחנו פועלים על פי מנגנון הכחשה, שבו אנחנו מדכאים כל מחשבה, תחושה או אמונה של מחשבה רעה הצידה. אנחנו מנקים את זה ולא מוכנים להכיר בזה, לא מוכנים להתבונן במחשבות הרעות, מתכחשים למקום הרע, לא מאפשרים לעצמנו לשהות בחושך ולספוק אותו, לא מאפשרים לעצמנו לעבור דרכו דרך החושך הזה ולהתחזק דרכו, כי זו הסיבה שהוא שם. אנחנו חיים בהכחשה יומיומית, בהכחשה של הצללים שלנו, כי אף אחד מה לעשות לא אוהב להרגיש רע, כי להרגיש רע זה סוג של חלש, אבל לחלש יש הזדמנות לקפוץ גבוה יותר. החלש הכיר את המינוס והבין מה הוא לא רוצה בחיים שלו. הוא הבין מתוך החולשה איזה חוזק הוא יכול למשוך לעצמו, ולכן יש לו הזדמנות לקפוץ גבוה תודעתית ולהביא לעצמו הרבה שפע והרבה קיום מציאות כמו שרק החלשים יכולים.